איזה יום יפה. בוא נצא לטיול. אוי, הדלת. עכשיו לטיול. מה? זה לא עובד. הוא לא מרים לי את הדרך. מי אתם? أنا وجيد. أنا حمود. מי אתה? أنت ألحت لعبود؟ מה? أنت ألحت لعبود؟ عيبود. עיבוד? לעיבוד? بابا شاف يا مجنون. والله. أتا ألحت بعبو يبو. لا نبكت يا מה זה? مجنون. קפה. קפה זה לאמהות. קפה. אמא שלי לא שתה קפה. אבא שלי שתה קפה. אל תשחק על אבא שלי. עכשיו תגיד לי, תשחק. תגיד לי אתה. מאיפה אתה? אני מירוחם. ירו. חם. ירוחם. חם. חם. ירוחם. ירוחם. אוקיי. لا نبكت. لا. גבר עמיתי לא בוכה. גבר אמיתי שותה קפה. אתה רוצה קפה שלא לבכות, אתה תקפוץ עד הגג. בוא. שתה קפה. לא. זה היה חם. עכשיו תגיד לי. מתי ירוחם שלך הוקמה? ירוחם, אני חושב שהיא הוקמה ב-1951. כשאבויה היה בחושה. מה אתה בוכה ילד? אתה רוצה עוד קפה? כן. אתה לא תקבל. עכשיו תגיד לי, יא חביבי, מה? מה? תגיד לי, לא, אני לא... הוא חביבי. אנה וג'יד, מה אתם רוצים מהחום שלי? כמה אנשים יש בירוחם? 7,000? ומתוך באיזה מה וגרים שם יהודים או ערבים? גרים שם בעיקר יהודים, אבל יש גם ערבים. אבל רגע, אתם שאלתם כל כך הרבה שאלות עליי. כולי הגרון. אני לא שאלתי כלום עליכם. מה אתם עושים ביום-יום? אנחנו בעיקר חולבים את הגמלות ואנחנו עושים מרוצי גמלים. ושותים קפה רוב הזמן. שותים קפה. אתם מטיילים? מטיילים. מטיילים. אנחנו נודדים. אתם יודעים? יופי של מערב יש לכם פה. אבל אתם יודעים שאתם במדבר? לא. מדבר זה בית. זה הבית שלנו. מדבר זה בית בית. שלנו. בית? בית. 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 בית? בית. די, זה לא פייר. יא חביבי. אתה רוצה לנגן לך איזה שיר קטן בטרבוקה? לא. אבל מאיפה יש לכם כסף? מה כסף? כסף. כסף, כן. אנחנו חולבים את הגמלות שלנו. ואנחנו מוכרים את העזים שלנו. מוכרים? כן, כדי, אתה יודע,
אני יכול? לאכול. וחלב של גמנות שלנו. זהו, עושה לך זה האוכל שלכם. שריים. ואתם לא שותים מים? שותים. אתם לא מתייבשים? מתייבשים. יש לנו מזגן, תראה. מזגן. אפילו יש שלט. תראה. אוקיי. יא חביבי, הגיע הזמן לישון. איפה אתה רוצה לישון? אני ישן על הבונגוס. איפה אתה ישן? יש מיטה? מה זה המיטה? מזרון. לך לישון כבר, יא איך חביבי. לישון? איך, ככה? איך אומרים בעברית? לילה טוב. לא טוב. לילה טוב. לילה טוב. לא טוב. אני מפחד אבל, יש... לא טוב. קר לי. מה? טוב, אולי גם אני אנסה לישון. מה אתה רוצה? יא חביבי, אנחנו עכשיו עומדים לברוח ממנו, המג'נון. בואי ואח.